שבת שלום ומבורך. בפרשת השבוע אנחנו מתחילים לקרוא על פרשת משפטים, על כל החוקים והדינים בין איש לחברו, אבל יש דבר מאוד מעניין. יש דין מאוד קשה שמדבר על גונב איש ומחרו. הדין הזה, הדיון הזה שהתורה מצווה לגבי גונב איש, אדם שגנב אדם ומחר אותו, נמצא בין שני דינים שלכאורה הוא לא נראה כמקומם הטבעי. הראשון הוא מכה אביו ואמו, ואז מופיע הדין של גונב איש ומחרו, ואז מקלל אביו ואמו. וחוסר, כביכול, חוסר הסדר בולט לעין, למה לא כתוב? מכה אביו ואמו, מקלל אביו ואמו, ואז גונב איש ומחרו. למה הדין הזה נמצא דווקא בתפר שבין מכה אביו ואמו לבין מקלל אביו ואמו? וכאן אומרים המפרשים שבעצם אדם שגונב איש ומחרו, אדם שמסוגל לקחת מישהו ולגנוב אותו ולמכור אותו, זה אדם שהאכזריות שלו היא צריכה להיות כל כך גדולה, שגם כאשר הדברים יהיו נוגעים לאביו או לאמו, להוריו מולידיו, גם שם הוא סוגל להגיע גם לקללתם וגם להקעתם. כי זו סוג של אכזריות מאוד גדולה. והתורה מדגישה לנו את המצווה הזו דווקא כסט אחד, כדי בעצם, אמנם בפרשת משפטים, אבל ללמד זכות על השבטים, על האחים של יוסף הצדיק, שכן מכרו אותו לעבד, אבל מצד שני, אנחנו רואים בתורה את האכפתיות שלהם מהאבא שלהם, את הכיבוד הורים הגדול שהיה בהתנהגות שלהם, שמוכיח שמחירת יוסף היא הייתה מהלך אחר לגמרי. זה לא מהלך של לקחת אדם ולמכור אותו, כי אז זה היה פוגע להם גם בכיבוד הורים, זה היה פוגע להם גם אכפתיות ומהרצון לדאוג לשלומו של אביהם יעקב אבינו. וזה שאנחנו רואים אצלם את האכפתיות מיעקב אבינו, זה מוכיח שמחירת יוסף זהו מהלך שמימי עליון שאנחנו לעולם לא נוכל להבין אותו, אבל אנחנו רק נוכל לדעת שזה דבר שהקדוש ברוך הוא גלגל וסיבב על מנת להוריד את אבותינו בצורה אלגנטית ומכובדת למצרים. שבת שלום וברכה.